ההוכחה של חוק החילוף עבור מכפלה סקלרית היא כלילה, מיידית מההגדרה. לפני שאתם צופים בסרטון, בואו תנסו לבד. אז הנה המשפט שאנחנו רוצים להוכיח. חוק החילוף עבור מכפלה סקלרית, A דות B שווה ל-B דות A. הוכחה, מיידית מההגדרה. מה זה A דות B, A. B. לפי ההגדרה זה האורך של A כפול האורך של B כפול קוסינוס הזווית שביניהם. פה כתובה מכפלה של שלושה מספרים, כפל רגיל, ישן וטוב של מספרים. אנחנו יודעים שכפל של מספרים מקיים את חוק החילוף, ולכן מותר לי להחליף את הסדר במכפלה הזאת. ולכן זה שווה לאורך של B כפול האורך של A. כפול קוסינוס של אלפא. אבל מה קיבלנו? לפי ההגדרה של מכפלה סקלרית, זה פשוט שווה ל-b דות a, אורך b, אורך a, קוסינוס הזווית שביניהם. וזהו. הלמוש, הנה הוא, וסיימנו את ההוכחה.